יונת השלום, כתבה ריקי זקן. יונת השלום, היא תגיע, עוד מעט היא תופיע. על גבה את השקט נושאת מן המרחקים. יונת השלום, היא בדרך. מעל גבה את השקט היא מפזרת על פסגות ערים מושלגים. השקט נמס לנחלים. יסחף לו השקט על אדוות הגלים. ותדבק בו הרוח ולכאן תביאו. יונת השלום, היא תגיע, ואיתם המלחמות.